יש לך חלום חברתי, ולראות תמונה אמיתית של 1,100 בוגרים אחרי 20 שנה, ולראות שינוי חברתי שאתם חוללתם, ועל כך שפו ענקי לכם. כשנכנסתי לחדר כאן, אני בעיקר ראיתי עוצמה והצלחה ואת הדרך הארוכה, אבל את פורצי הדרך. היה לי מאוד קשה בהתחלה. בעצם זה שהרבה מרצים האמינו בי וככה נתנו לי את הגב, זה עזר לי, זה עזר לי מאוד. אונו זה היה בית חם. העזרה, הסיוע, החיבוק שקיבלנו פה זה היה ענק. כל אחד בחר את המסלול שלו והגענו לאן שהגענו. לקריאה האקדמית אונו הגעתי ממש במקרה, מאותה נקודה החיי השתנו. ולמעשה הקריאה פתחה לי דלת ללימוד של מקצוע איכותי. היום אני נמצאת במנהלה שאנחנו אחראים למעל 30 סניפים. פתחתי משרד, הבת שלי הצטרפה, היום הבן שלי גם סיים פה והוא מתמחה אצלי. אתם תופסים פוזיציות מדהימות, בין אם זה במגזר הציבורי ובין אם זה במגזר הפרטי, ואני לא סתם חושבת שנעשתה פה מהפכה. אני אישית לא חלמתי שבוגרת ובוגר שלי יישב כחבר הממשלה. לא חשבתי, בוגר שלי יהיה סגן חשב במשרד ראש הממשלה. אין סיכוי. התוכנית יוצאי אתיופיה עשתה שינוי מקיר לקיר בחברה הישראלית. מה שמיוחד באונו זה פשוט הם גרמו לי לעוף, להגשים את החלומות שלי וליהנות מכל רגע שהייתי כאן. הרצון לחקור, לדעת, הרצון להוביל, לשנות, אין ספק שהרבה מהכלים האלה קיבלתי דרך הקריאה האקדמית אונו. הדרך המשותפת היא לא הסתיימה, היא תמשיך והיא נמשכת. We are your network, ואנחנו גאים להיות הנטוורק שלכם. תבואו, תשפיעו, תהיו מרצים כאן. זה השינוי האמיתי, ברוכים הביתה.